חוסה ספליטים, עובר אותו בקלות, ואז מצליח להגיע לצבע. בברייטר, מחוץ לקשת מדייק, קשמי בתוך הצבע, יודע את המלאכה, יודע להקריב כל סביב. פס קטן. עמרי קספי לא יכול להחזיק מעמד מול קארד, ז'יז'יץ' בטח לא יכול להחזיק מעמד מול קארד. קספי, ספק צעדים, אבל מוציא החוצה לזוף. זוף! הייתה פה התערבות לא הכי חוקית, השופטים אומרים לו תתקדם. ווילביקים ממהר, קספי תולש יפה את הכדור! קספי! רגע את קספי, עכשיו מתחיל לגנוב ללא כדור, ברגע שבן קארטר קצת התחייר. קספי רוצה בפוסט, מקבל בפוסט. אובר עורב שם ומשחרר את קלויארו לשלשה עם יד בפנים, שם אותה! יש שלוש נקודות! ציין אז עם 24 נקודות. קספי חותך יפה, מקבל יפה, קארטר עומד שם טוב, אבל קספי... קספי! תוך כדי החדירה כבר קספי עכשיו נמצא בתנועה, הוא לא מקבל את הכדור על קשת שלוש הנקודות, הטיית זריקה ואז חדירה לא עונה, ואלעד, זה מוזר להגיד על קבוצה שמגיעה ליד אליהו, אלעד צריכה לרוץ. 0 מ-5 מחוץ לקשת, מרקל בראון, קספי, את זה הוא עושה נהדר, אי אפשר לעצור את זה בארץ, הכדור הולך לזוסמן, עומרי רוצה מתחת לסל, נע יפה למקום הנכון, משתף עכשיו את ווילביקין, יש לו זמן לכוון, ולך. סקוטי, סקוטי, סקוטי! קספי מול קארטר, זה מצ'אפ שאנחנו רואים לא מעט, אנטר! שוב, מהלכים שמסתיימים על ידי אנשים אחרים, אבל קספי, חמש נזרוק, מרים את זה. לא טוב, קספי על הריבאונד ממהר. יש לו את דורסי מצד ימין, נותן לו כדור נהדר, דורסי יכול לעשות מזה שתיים קלות, בדיוק מה שהוא עושה. יופי קספי, יופי. הוא אומר, הוא תמיד אינטנסיבי בהגנה, הפעם הוא גם היה מדויק. הגנות קצת יותר טובות ברבע הזה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.